מלא כדורים משלימים. זה כל... זה, זאת אומרת, זה הסוף של נוירון אחד. זאת אומרת, הכדורים האלה שמתנפחים במים, ואז עושים אותם בתוך רשת כזאת. לא, אני לא מכיר את הילדים, מה זה? מה זה? יא, רגע, רגע, אני צריך להסביר ואז תסביר לנו, בסדר? יואו, האמת שאין לי מושג איך קוראים לזה, אבל זה... הוא מזכיר את זה פול. סינפסה, מי ששאלה, זה לא רק המרווח ביניהם, זה סוף הנוירון הראשון, המרווח ביניהם ותחילת הנוירון השני. זה כל הדבר הזה, זה כל הקומפלקס הזה. אפשר לראות את זה פה. תראו, יש לנו נוירון אחד, נוירון שני, רווח ביניהם, כמו שאתם רואים, הם לא באמת נוגעים אחד בשני. גם פה, שאלה. מי זה הנוירון שמעביר את המסר? מי זה הנוירון שמקבל את המסר? אתם יודעות? יש פה נוירון אחד, זה נוירון שני. זה נוירון אחד, זה נוירון שני. הוא מעביר אותו. מי? אז זה? כן. איך אתה יודעת? והוא מקבל אותו. איך אתה יודעת? יש את האלה? כן. יפה מאוד, הנה, אפשר לראות את זה גם פה. זוכרת את הבמבה שרציתם? את המיטוכונדריה? הנה. כן, ככה זכרתי. קצת נראית פחות כמו במבה כרגע. אם היא מספקת אנרגיה, מזכירכם, תחנת הכוח של התא. אז היא מעבירה אותך. לא, היא מספקת אנרגיה. כל התהליך פה, לשחרר את השפוכיות, להחזיר אותם בחזרה, לייצר עוד כדוריות, דורש המון, המון, המון אנרגיה מהגוף. אז הוא חייב שיהיה לו פה מפעל, לא פה תחנת כוח. בכללי, כל הפעולות של הדברים הקטנים האלה שאנחנו רואים פה, זה לא דבר מאוד קטן, ולצורך מהגוף המון אנרגיה, יש לנו דבר דומה, לא תעלה, אלא משאבות. התפקיד שלהם, זוכרת הפלוסים האלה שראינו מקודם? כן. התפקיד של המשאבות האלה, זה לגרום לזה שתמיד יהיה איזון נכון בין הפנים של הנוירון לחוץ הנוירון בהקשר של אותם יונים, הפלוסים והמינוסים. אותם משאבות צורכות 30% מהאנרגיה שאנחנו אוכלים. תשמעו על זה, דבר כזה קטן, שאפילו אי אפשר לראות אותו בעין, אלא רק במיקרוסקופ, צורך 30% מהאנרגיה שלנו בערך. תבינו כמה אנרגיה הדבר הזה צורך. כמה הוא חשוב לתפקוד שלנו.